שהשנים יהפכו לחודשים, חודשים לשבועות, השבועות לימים, הימים לשעות, השעות לדקות, הדקות לשניות ולמאיות ולמיליוניות וליותר קטן. ומי ייתן ומי ייתן ומי ייתן ונשתחרר. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים, בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים, רק לצאת להשתחרר, והילד בישר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הדברים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, אנשים שורות שורות יפתחו אז מגרות, לרוקן את הבפנים והקצב לפנים יתופף על השגרה, לא ישאיר לנו ברירה בגינות עמוסות, יתמלאו להם כוסות ואורות במרפסות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקנו את הדברים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. משהו טוב עומד לקרות. כל מה שרק כמעט יתעגל להיות שלם, יחייך ויצטלם ברחוב המכוסה, משהו טוב עומד לקרות, אז תפסו לכם כיסא. שחרורי קרב ובא